נא, הצילני נא, הצילני נא. חשבתי שאנחנו זה לתמיד. בן? מה אתה עושה? אנחנו יודעים הכל, מיצי. אם זה בכלל שם שלך. זה שם חיבה. בכל מקרה, אתה בסכנה. אבל אל תדאג, אנחנו לא ניתן להם לפגוע בך. למי? הכי מגניב. מה נעשה? בחיים לא נצליח לברוח מהם. מהר, בואו, תצילו אותו. מה קורה פה? מהר, בואו. בן חורת יוסף. בן חורת יוסף. נו, תעלה. הכי מגניב. אחים שלי, יעצרו. אתם הולכים בלעדיי. הכי חד. נו, מצאתם כבר את העוזר שלי? עוזר שלי? תקשיבו, אני לא יכול להגיע לפגישה עם הקוי-קוי בלעדיו. הוא היחיד שיודע לדבר איתנו. נעלם. בן חורת יוסף. נו. יניב! רגע, זה לא אושר לפניים? תעצרו אותם! חכו, ילדים! הנה! מהר יותר! אנחנו לא נצליח! מיצי! תתפסו אותם! הצילו! יניב! מי שמתעסק, מתרסק. יושב ראש הכנסת יצא מהמיטות. מי שמתעסק, עוד לא עברה מי שעה. שמתעסק. תמסרו החלמה מהירה. מיצי, הקוי-קוי. Aku sayang, kamu juga sayang.